שנה עברה, וכאילו שום דבר לא השתנה. כל מה שאתה רואה שרוף על הכביש פה בצד, זה מכוניות שבערו. זה חוזר אליי בחלומות, העיניים של הילדים חוזרים אליי כל הזמן. אני עדיין בשביעי באוקטובר. ואני אומר אלוהים, מה קורה פה? זה שדה קרב. אני מבין שזה מחבלים. ואז אני נוסע, אני רואה ילדים רצים, אני פשוט עוצר, צועק להם, תגיעו לפה! מעמיס אותם לרכב. נגלה ועוד נגלה. ואחרי כמה נגלות שאני עושה, אני מתחיל לקבל מיקומים. מיקום אחרי מיקום. אחד אחרי השני, אחד אחרי השני, ואני הולך לכל המיקומים. אני בא, אני תכף מגיע אליך. אין לי זמן, המחבלים יורים. עולה לטנדר וטס לשם. יאללה, עולה כבר. סע. עשה איתנו סלפי, שאם יקרה לנו משהו, יהיה תיעוד של מי היה איתו ברכב. המלאך שלנו, שבא והציל אותנו. בזכותך כולנו פה. מבחינתו אנחנו כאילו עוד 120 ילדים חדשים שלו. אני זוכרת שאתה נסעת עם האקדח ועם האוטו. ולא הבנו למה זה לא חוזר. אתה לא מבין כמה מתים היו פה, אתה לא מבין. ציפי, כל מה שיכולתי. כל מה שיכולתי. היו אמהות ששלחו לי מיקומים, ונסעתי, חיפשתי, לא מצאתי חיים. ראית אותו? אני חצי שנה מחפשת לדעת איפה מצאו. הפוסט-טראומה הזאת היא תלווה אותך כל החיים. אבל לפחות שתדע לחיות איתה, להתמודד איתה.